what I'm talking about. Wait! Okay, now, from the beginning. Hit it, boys. הכדור, איפה נגיחה, הכדור חוזר בתחתיק והביטה הראשונה, כדור ברשת! כבר בדקה הראשונה, איזה התקפה מסודרת שהתחילה אצל אור פסר, קבעה, עד על הכדור החוזר, חזק בועט, נשאר לרשת של גורש, 1-0, מכבי בתחתיק בה. בוזגלו עם פוסקו, עדיין בוזגלו רוצה לסדר לתום מצב הרמה, הנה הכדור של בוזגלו, הנה הנגיחה פנימה! דובב גבל! איזה מהפך! עם סיום תוספת הזמן! באר שבע מלצחת המשחק! דובב גבל! האם אשדוד עוקצת ומתפרצת? סולארי עם ירובלו, סולארי הולך לבד! סולארי עושה 2-2 ענק! אשדוד שוב מציגה את השוויון שלה! בוזגלו, לוקח את הטווח ביתה. בוזגלו, יוצא לדרך. הנה הביתה של בוזגלו, פנימה! איזה שער ענק, מאור בוזגלו, בדקה ה-90, עושה כאן 1-1, בוזגלו, עם הביטה, אל בין החיבורים של הינוקבה. של חואן פבלו ומקשיט את הכדור הזה יוצא מן הכלל פנימה.